שלום לכולם. אני נמצא בצמיגי אביגדור, שזה יוחנן, הסנדלר 11 כפר סבא, שמטפלים לא רק בצמיגים, אלא גם בתקנה. תקנה זה דבר שחברות הביטוח רוצות לאחר שיש תאונה ברכב, והם גם עושים את זה. במהלך הבדיקה מצאו גם שיש לי בורג קטן, הנה הבורג, בגלגל הזה, הוציאו אותו, אבל בגלל שהבורג הוא קטן, אז לא נוצר פנצ'ר בגלגל. אז אני לא צריך לשלם על זה שום דבר. ציון ביקורת לקוח סמוי, 10 מ-10, שזה מאוד מכובד לאנשים שהרגע הכרתי אותם, ואני מאוד ממליץ לבוא ולקבל טיפול במוסך פנצ'רים, מוסך שנקרא אביגדור. הנה לוח המחירים, המחירון שמושג בשקיפות בכנסת.